שני חברים הולכים ביער. הולכים, מטיילים, נהנים. פתאום, טוב, גריזלי, ענק, מופיע מולם. וואי, מה הם יעשו? הם מתחילים ללכת מהר, לרוץ. פתאום אחד החברים עוצר, מוציא נעלי התעמלות מהתיק שלו, ומוריד את הנעליים שלו, הופך ולוהן נעלי התעמלות. אז אומר לו החבר שלו, מה זה יעזור נעלי התעמלות? אתה לא יודע שהדוב גריזלי, הוא רץ הרבה יותר מהר מבן אדם? אומר לו, לא משנה, אני רק צריך לרוץ הרבה יותר מהר ממך. בחיים העסקיים שלנו, אנחנו כל הזמן מחפשים מה הבידול של העסק שלנו. מחפשים איזה משהו גדול, איזה משהו ענק, ולפעמים כל מה שאנחנו צריכים זה איזה שינוי קטן, קצת שונה ממה שעושה שאר השוק. זה נקרא שיבוש, משהו שהוא קצת שונה, וזה יוצר את הבידול שלנו. ברגע שנעשה את זה, הלקוחות כנראה שהם יעדיפו את משהו חדש, את משהו שונה, גם אם השינוי הוא רק משהו קטן. מחפשים את הבידול שלכם? דברו איתי, אשמח לעזור לכם. יום טוב.